היום נלמד על מחזור החיים של הצמח. מחזור החיים של הצמח מתחיל ומסתיים בזרע. בשלב הראשון, הזרע הופך לנבט בתהליך שנקרא נביטה. בשלב הנביטה, הזרע קולט מים מהקרקע ותופח. לאחר מכן, מציץ שורשון שממנו יתפתח השורש ונצרון שממנו יתפתח הנצר. נצר זהו גבעול ועלים. הנצרון הוא גבעול קטן עם שני עלים ששמם פסיגים. בשלב השני, הנבט הופך לצמח צעיר בתהליך שנקרא צמיחה. השורשון של הנבט הופך לשורש והנצרון הופך לנצר, כלומר לגבעול בעל עלים רבים. בשלב השלישי, הצמח הצעיר הופך לצמח בוגר, כלומר לצמח בעל פרחים, בתהליך שנקרא פריחה, והוא מאופיין בהופעת פרחים. בשלב הרביעי, הצמח הפורח הופך לצמח בעל פירות. השלב החמישי הוא הפצת הזרעים מתוך הפירות. כך, אנו מתחילים מחזור בנביטה של הזרעים, ומסיימים אותו בהפצת זרעים ובהתחלת מחזור חיים חדש.